תודה רבה, הנקודה שלך ברורה. לכן אני שואלת, האם... יריב לוין, בבקשה. לא, לא. כן, יריב לוין. לא, כן. יש לי גם נושאים. אז תגידי על נושא סעיף 60. גם זה קשור לסעיף. לא, לא, לסעיף עצמו, למספרים, לחינוך. אני חושבת, דרך אגב... את בקריאה שנייה, אני מזכיר לך. אני חושבת, דרך אגב... אם את עכשיו לא מדברת על סעיף 60, את יוצאת החוצה. שאם הייתי מגיעה לערכאה המשפטית... יופי. אורלי לוי, קריאה שלישית, החוצה, בבקשה. אבל היא ברשות דיבור, איך אתה יכול... לא, היא לא ברשות דיבור, אני מבקש לדבר על הסעיף ולא לדבר על נושאים שלא קשורים. יריב לוין, בבקשה. אין לכם דחיפות. יריב לוין, בבקשה. יריב לוין, בבקשה. יריב לוין, בבקשה. יריב לוין, בבקשה. תגיד, האם צריך פטור מחובת הנחה על הסעיף הזה? זה הונחה מחדש לפי התקנון. אבל רגע, אולי. רגע, רגע, מה אולי. אתה עושה לה? באמת? אני ביקשתי שהיא תצא החוצה. אורלי, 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 אני ביקשתי שתצא החוצה, בבקשה. לאט לאט. אורלי, אני ביקשתי שתצא החוצה. ספה. אורלי. אורלי, אני ביקשתי שתצא החוצה. מה זה? אורלי, אני ביקשתי שתצאי החוצה. אורלי, בכבוד ליועצת המשפטית. אני ביקשתי שתצאי החוצה. זה לא מכובד. לא, לא מכובד. אלכס, זה לא בסדר שאתה מוציא אותה בלשון. קושי, תן לה לסיים משפט והכל יירגע. לא, היא ממשיכה באותו משפט ואני ביקשתי... אני לא יכול לצנזר אותה בלשון. שזה לא, לא, אני יכול. אני יכול. אני יכול. אני יכול, כי היא לא רוצה לא להקשיב ליועצת המשפטית ולא לדבר על הסעיף עצמו. תגביל אותה בזמן, לא במה. הגבלתי אותה בזמן כבר מזמן, היא כבר בעשר דקות דיבור. לא, לא. אבל אתה רואה שאי אפשר לעצור אותה. יריב לוין, בבקשה. לא, היא ביקשה תשובות, רגע, לאט לאט. שלוש דקות. יריב לוין, שלוש דקות. אורלי, אורלי, עזבי את האנשים, עובדי כנסת, למה ככה? למה את תוקפת עובדי כנסת? אורלי, לא מכובד. אורלי, אורלי. סליחה, אף אחד לא לחצתי על הצלעות. ממש בושה. חצופה. אוי, די, לא. אתם רוצים גם להרביץ אולי? את חצופה. לא מכובד, עובדי כנסת, לא... יריב לוין.